שנקרא פלמנקו, גיטרה ספרדית. למדתי בספרד 4 שנים באקדמיה של חוסה איגנסיו פרנקו, שהוא מאסטרו מאוד מאוד גדול בחרס, שהיא בעצם בירת הפלמנקו, הלגונה של הפלמנקו. ועכשיו אני מזמינה אתכם לבוא, יש לי גם שיעורים קבוצתיים וגם שיעורים פרטיים, כל אחד לפי מה שמתאים לו. וללמוד את הגיטרה הספרדית בעצם מההתחלה, אין שום צורך בניסיון קודם, אנחנו נלמד את זה לאט לאט. ולצלול לעולמות המדהימים האלה של המוזיקה הספרדית. אז תבואו.